משנה א', כל כלי בעלי בתים, שיעורן ברימונים. רבי אליעזר אומר במה שהן. קופות הגננים שיעורן באגודות של ירק, של בעלי בתים בתבן, של בלנין בגבבה. רבי יהושע אומר כולן ברימונים. ביאור משנה א', כל כלי בעלי בתים, של עץ ושל אור, הועיל ובעלי בתים חסים על כליהם ואינם זורקים אותם מחמת נקף קטן שנתהווה בהם, שהורן להתאר מטומאתם וכן שלא לקבל טומאה ברימונים, שאם נקבו נקב שדרכו יכולים לצאת רימונים מן הכלי, הם טהורים. רבי אליעזר אומר במה שהן, אם על ידי הנקב אין הכלי ראוי לאותו תשמיש שהיו משתמשים בו בתחילה, כגון כלים המיוחדים לתהנים, שיעורם כמוציא תהנה, ומיוחדים לזיתים, שיעורם כמוציא זית. קופות הגננים, הסלים של הגננים, שנותנים בהם אגודות ירק, שיעורן באגודות של ירק, אם נקבו נקב שדרכו יכולה לצאת אגודה של ירק, הקופות טהורות. של בעלי בתים, קופות של בעלי בתים בתבן, שיעורן באגודה של תבן, שאם דרך הנקב יכולה לצאת אגודה של תבן שהיא גדולה מאגודת ירק, הרי הן טהורות. של בלנין, קופות של בעלי מרחצאות בגבבה, שיעורן במוציא גבבה, היינו מה שמלקטים מן השדות להסקת תנור המרחץ, שאם נקבו במוציא אגודת גבבה טהורות. יש מפרשים שכל הפסיקה הזאת בעניין הקופות היא המשך דברי רבי אליעזר, כלומר שהוא בא להדגים את דבריו. במה שהן כיצד. ברם, אבטנה קמה מודה לו בקופות הגננים, והוא עדין לקופות הבלנים, אבל הרמב"ם מפרש שפסיקה זו אינה מדברי רבי אליעזר, אלא דברי תנה קמה הם. רבי יהושע אומר כולן, אף כל הקופות ברימונים, שיעורן במוציא רימון, והרי שלוש דעות במחלוקת זו. א', לדעת תנה קמה כולם ברימונים חוץ מן הקופות ששיעורן במה שהן, ב', לרבי אליעזר כולן במה שהן, ג', לדעת רבי יהושע כולם ברימונים אף הקופות. החמת משנה ב', החמת שיעורה בפקעיות של שתי, אם אינה מקבלת של שתי אף על פי שמקבלת של ערב תמאה. בית כערות שאינו מקבל כערות אף על פי שמקבלת התמחוין תמה. בית הרעי שאינו מקבל משקין אף על פי שמקבלת הרעי תמה. רבן גמליאל מתהר מפני שאין מקיימין אותו. ביאור משנה בית, החמת הנוד שיעורה בפקעיות של שתי, בנקב המוציא פקעת של חוטי שתי, שהם דקים מחוטי ערב, אם אינה מקבלת של שתי, אם החמת אינה מקבלת פקעות של חוטי שתי, שנופלות הן דרך הנקב, אף על פי שמקבלת של ערב, פקעות של חוטי ערב, תמאה. משנתנו קשה, שכן הלשון אף על פי אינו מתיישב כאן כלל. ולפי כוונת הדברים הרי המשנה הייתה צריכה לומר, הועיל ומקבלת של ערב תמאה. וכן קשה הלשון אף על פי גם בשתי הפסקאות הבאות. אמנם לדעת מפרשים אחדים הלשון אף על פי מובנו כאן, הועיל ועדיין קשה. שנמצאת הספה סותרת את הרשע, שכן לפי הרשע החמת שיעורה להתאר בנקב המוציא פקעת של חוטי שתי, כלומר שאם פקעת של חוטי שתי יכולה לצאת דרך הנקב, החמת טהורה,
ואילו בספר שענינו שאם החמת אינה מקבלת של שתי, כיוון שמקבלת של ערב, הרי תמאה. מכאן נתחקו המפרשים לפרש את משנתנו בדרכים שונות, ונראה לבאר אותה בדרך דלקמן. בכבוד חידושי המעריך ומפרשים אחרים. החמת שהייתה נקובה והיו מניחים בתוכה פקעות של חוטים, שיעורה בפקעיות של שתי. כלומר, אם החמת מקבלת פקעות של חוטי שתי שאינן נופלות דרך נקביה, הרי היא מקבלת טומאה. אם אינה מקבלת של שתי, שפקעות של שתי נופלות מתוכה דרך הנקבים, אף על פי כן, כל שמקבלת של ערב, שאפשר להניח בפקעות של ערב, תמאה החמת. בית קערות, ארגז לקערות, שאינו מקבל קערות, שנקב נקב גדול עד שהקערות יוצאות דרכו, אף על פי כן, כל שמקבל את התמחוין, אם אפשר להניח בו תמחויים, היינו קערות גדולות, תמה. עדיין בית הקערות תמה. בית הרי, כלי המיוחד לעשות בו צרכיו, שאינו מקבל משקין, שהשתין יוצא דרך הנקב שבכלי, אף על פי כן, כל שמקבל את הרי, שאין הצועה יוצא דרך הנקב, תמה הכלי. רבן גמליאל מתהר בכולם, מפני שאין מקיימים אותו, שאין הבעלים מקיימים כלי בנקב גדול. ויש מפרשים שרבן גמליאל אינו חולק אלא על בית הרי, שהועיל ואינו חשוב כל כך, אפילו ניקב במוציא שתן, הרי הוא זורקו, נלקח אינו מקבל טומאה עוד. משנה ג', הסלין של פת, שיעורן בכיכרות של פת. הפיפיירות שעשה להן קנים מלמטן למעלה לחיזוק תהורה, עשה להן גפיים כלשהן תמאה. רבי שמעון אומר, אם אינה יכולה להינטל בגפיים תהורה. ביור משנה ג', הסלין של פת שנשברו, שיעורן להיטהר בכיכרות של פת, שאם כיכר פת נופלת מתוכם, הרי הם טהורים. הפיפיירות, כלי ארוג מזמורות, העשוי מעשה הדיות ונקוב מתחילתו כמוציא רימון, ומשום שהוא דבר שאינו מתקיים, אינו מקבל טומאה. הוא בא המשנה ללמד שאף על פי שעשה להן קנים מלמטן למעלה לחיזוק, אין זה מועיל, שאף על פי כן אינו מתקיים, ולפיכך טהורה, אינה מקבלת טהורה. עשה לגפיים כל שהן מסגרות מחיצות העושות אותה, כלי קיבול המתקיים תמאה, מקבלת טומאה. רבי שמעון אומר, אם אינה יכולה לנטל בגפיים כשאוחזים בגפיים, אין הכלי ניטל עמהם, טהורה אינה מקבלת טומאה. משנה ד', הרימונים שאמרו 3% זה בזה. רבן שמעון בן גמליאל אומר, בנפה ובחברה כדי שיטול ויהלך, ובקופה כדי שיפשיל לאחוריו. ושאר כל הכלים שאינן יכולים לקבל רימונים, כגון הרובע וחצי הרובע, הקנונים הקטנים, שיעורן ברובן, דברי רבי מאיר. רבי שמעון אומר, בזיתים נפרצו שיעורן בזיתים, נגממו שיעורן במה שהן. ביאור משנה ד', הרימונים שאמרו במשנה א' בפרקנו, כל כלי בעלי בתים שיעורן ברימונים. 3% זה בזה. כשיהיו 3 רימונים זה בזה, ויצא האחד דרך הנקב, ושבחגון זה צריך שיהיה הנקב רחב יותר מאלו, אילו היה הרימון האחד לבד, ויש מפרשים שהנקב צריך להיות רחב כל כך עד ש3 רימונים אחוזים
זה בזה כדרך גדילתם יוצאים ממנו. רבן שמעון בן גמליאל אומר, בנפה ובחברה ובקברה, כדי שיטול ויהלך, שיטול הכלי עם הרימונים וילך עמו, ועל ידי הנענוע יוצא הרימון דרך הנקב. אף על פי שאין הנקב רחב כל כך שיצא ממנו רימון, כשהכלי נח, מכל מקום הכלי טהור. ובקופה, כדי שיפשיל לאחוריו את הקופה עם הרימונים, ועל ידי ההפשלה נוטל רימון דרך הנקב. ושאר כל הכלים שאינן יכולים לקבל רימונים, שכלים קטנים הם, כגון הרובע, כלי המחזיק רובע הקו שזה כחצי ליטר, וחצי הרובע שמינית הקו, הכנונים הקטנים, הסלים הקטנים שיעורן להיטהר ברובן כשנשבע רובע כלי. דבר רבי מאיר, רבי שמעון אומר בזיתים, כשנקבו נקב שדרכו יכול לצאת זית מן הכלי, נפרצו, נפחתו הכלים וחסרו, שיעורן בזיתים, כמו כשאם דרך הפרצה יוצא זית, הכלי טהור. נגממו, נחתכו בשפתם, שיעורן במה שאין, אם נשתער בהם כדי לקבל כל שיעור, הכלי עדיין טמא. ויש מפרשים להפך, שאפילו נגממו כל שהן, שוב אינם ראויים לעיקרי כלי וטהורים. לפי הראש משנה ה', הרימון שאמרו לא קטן ולא גדול אלא בינוני, ולמה הוזכרו רימוני ודען, שיהיו מקדשין כל שהן. דברי רבי מאיר, רבי יוחנן בן נורי אומר, לשער בהן את הכלים. רבי עקיבא אומר, לכך ולכך הוזכרו, לשער בהן את הכלים, ויהיו מקדשין כל שהן. אמר רבי יוסי, לא הוזכרו רימוני ודען וחצירי גבע, אלא שיהיו מתעשרין ודאי בכל מקום. ביאור משנה ה', הרימון שאמרו שכלי שניקב במוציא רימון טהור, איזה גודל צריך להיות? לא קטן ולא גדול אלא בינוני, אין משערין לא ברימון קטן ולא ברימון גדול אלא ברימון בינוני. ולמה הוזכרו, לעניין מה הוזכרו על ידי החכמים? רימוני ודען, רימוני מבדען, והוא מקום בארץ הקוטים, שיהיו מקדשין כל שהן. שאם רימון אחד מרימוני ודען של אורלה נתערב ברימונים הרבה של היתר, ואפילו באלף, הרי הוא אוסר בענה את כולם, שהועיל ורימוני ודען גדולים וחשובים, אפילו אחד באלף אינו בטל. מה שאין כן רימוני אורלה אחרים שבטלים באחד ובמתיים. דברי רבי מאיר, רבי יוחנן בן נורי אומר, לשהר בהן את הכלים, שאם נקבו נקב כמוציא רימון בדען, טהורים. רבי עקיבא אומר, לכך ולכך הוזכרו, לשהר בהן את הכלים, שכלים שנקבו אינם טהורים אלא בנקב המוציא רימון ודען, ויהיו מקדשין כל שהן, שרימוני ודען של אורלה יהיו אוסרים תערובתם בכל שהוא. אמר רבי יוסי, ויש גורסים רבי יהודה, לא הוזכרו רימוני ודען וחצירי גבע, והחציר מגבע, והף הוא מקום בארץ הקוטים, אלא שהוא מתעשרין ודאי בכל מקום. שהקונה פירות אלו מעם הארץ בכל מקום, צריך לעשר אותם ודאי, ולא כשאר פירות הלקוחים מעם הארץ שהם דמי, ואין צריכים לעשרם אלא מספק. הטעם הוא, לפי שפירות אלו ניכרים הם שבאים ודאי מארץ הקוטים, והקוטים לא איסרו אותם, ועם הארץ שקנה מהם אף הוא ודאי לא איסרם, כסברו שהקוטים כבר איסרו אותם, אילכך צריך לאסר אותם ודאי. משנה ו', כביצה שאמרו לא גדולה ולא קטנה אלא בינונית, רבי יהודה אומר, מביא גדולה שבגדולות וקטנה שבקטנות, ונותן לתוך המים וחולק את המים. אמר רבי יוסי, וכימי מודיעני איזוי גדולה ואיזוי קטנה, אלא הכל לפי דעתו של רועה. ביאור משנה ו',
כביצה, כשיעור ביצה, שאמרו חכמים, כגון לעניין תומעת אוכלים שאין אוכלים תמאים, שאין אוכלים תמאים מתמאים אוכלים אחרים, אלא אם כן יש באוכלים התמאים כשיעור ביצה, לא גדולה ולא קטנה, אלא בינונית, אין משערים, לא בביצה גדולה ולא בביצה קטנה, אלא בביצה בינונית. רבי יהודה אומר, מביא גדולה שבגדולות ביצה הגדולה ביותר, וקטנה שבקטנות, וביצה הקטנה ביותר, ונותן לתוך המים, לתוך כלי מלא מים, וחולק את המים היוצאים מן הכלי, שהם כשיעור שתי הביצים, לשני חלקים, וכל חלק שיעורו כביצה בינונית. אמר רבי יוסי, וכי מי מודיעני איזו היא גדולה ואיזו היא קטנה, כשבא להכניס במים ביצה גדולה וביצה קטנה, מי יודע איזו היא גדולה שבגדולות ואיזו היא קטנה שבקטנות, אלא הכל לפי דעתו של רואה, לפי עומד דעתו, ביצה הנראית בעיניו שהיא בינונית, והלכה כרבי יוסי. משנה זין, כגרוגרת שאמרו, לא גדולה ולא קטנה אלא בינונית, רבי יהודה אומר, הגדולה שבארץ ישראל היא הבינונית שבמדינות. ביאור משנה זין, כגרוגרת שאמרו, כגון לעניין הוצאה בשבת ששנינו, המוציא אוכלים כגרוגרת חייב, וכן לעניין עירובי חצרות ושותופי מבואות שכל אחד צריך ליתן כגרוגרת. לא גדולה ולא קטנה אלא בינונית, אין משערים לא בגרוגרת גדולה ולא בגרוגרת קטנה אלא בגרוגרת בינונית. רבי יהודה אומר, הגדולה שבארץ ישראל היא הבינונית שבמדינות אחרות, ויש גורסים בדברי רבי יהודה, הקטנה שבארץ ישראל היא הבינונית שבמדינות. משנחת, כזית שאמרו לא גדול ולא קטן, אלא בינוני, זה אגורי. כסעורה שאמרו לא גדולה ולא קטנה, אלא בינונית, זו מדברית. כעדשה שאמרו לא גדולה ולא קטנה, אלא בינונית, זו מצרית. כל המטלטל מביאים את התומעה בעובי המרדע, לא גדול ולא קטן, אלא בינוני. זהו בינוני, כל שהקפו תפח. ביאור משנה ח', כזית שאמרו ברוב שיעורי התורה, לא גדול ולא קטן, אלא בינוני. אין משערים לא בזית גדול ולא בזית קטן, אלא בזית בינוני. זה אגורי, מין זית ששמו אגורי, ובגמרא מבואר. למה נקרא שמו אגורי? ששמנו אגור בתוכו, כלומר שאינו פולט את שמנו כשבאים עליו גשמים, מה שאין כן שאר הזיתים שפולטים את שמנם בגשמים. כסעורה שאמרו שעצם כסעורה מן המת מטמא במגע ובמסע, לא גדולה ולא קטנה אלא בינונית, אין משערים לא בסעורה גדולה ולא בסעורה קטנה אלא בסעורה בינונית. זו מדברית, מין סעורים הנקרא סעורה מדברית. כעדשה שאמרו, כגון בשרץ מת שמטמא כעדשה, ובצרת שהוא מחית בשר חי, כעדשה. לא גדולה ולא קטנה, אלא בינונית. אין משערים לא בעדשה גדולה ולא בעדשה קטנה, אלא בעדשה בינונית. זו מצרית, מן עדשים הנקרא עדשה מצרית. כל המטלטלין מביאים את התומעה בעובי המרדע, מטלטלים המהילים בראשם האחד על המת ובראשם האחר על דברים טהורים, מטמאים את הדברים הטהורים
עם אוביים של המטלטלים המהילים הוא כאובי המרדע, היינו מלמד הבקר לא גדול ולא קטן אלא בינוני, לא כאובי מרדע גדול ולא כאובי מרדע קטן אלא כאובי מרדע בינוני. איזהו בינוני? איזהו מרדע בינוני? כל שהקפו טפח ארבע אצבעות האגודל כ-9 סנטימטר, והרי שאוביו היינו הקוטר שליש טפח כ-3 סנטימטרים, וכיוון שדבר שיש בעוביו טפח מביא את הטומאה מן התורה, לפיכך גזרו חכמים בדבר שיש בהיקפו טפח משום דבר שיש בעוביו טפח. משנה ת' האמה שאמרו באמה הבינונית, ושתי אמות היו בשושן הבירה, אחת על קרן מזרחית צפונית ואחת על קרן מזרחית דרומית, שעל קרן מזרחית צפונית הייתה יתרה של משה חצי אצבע, שעל קרן מזרחית דרומית הייתה יתרה עליה חצי אצבע. נמצאת יתרה של משה אצבע, ולמה אמרו אחת גדולה ואחת קטנה? אלא שהאומנים נוטלים בקטנה ומחזירים בגדולה כדי שלא יבואו לידי מעילה. ביאור משנה ת' האמה שאמרו כגון לעניין שבת המעביר ארבע אמות ברשות הרבים, תחום שבת, סוכה, כליים ועוד, באמה הבינונית מודדים אותה שהיא בת 6 טפחים, לא באמה קטנה שהיא בת 5 טפחים ולא באמה גדולה שהיא בת 6 טפחים וחצי אצבע או בת 6 טפחים ואצבע. ושתי אמות היו בשושן הבירה, בחדר שהיה בנוי על השער המזרחי של הר הבית, שעליו הייתה מצוירת שושן הבירה, אחת על קרן מזרחית צפונית ואחת על קרן מזרחית דרומית. מידת אמה אחת הייתה על קרן מזרחית צפונית ומידת אמה אחת על קרן מזרחית דרומית, שעל קרן מזרחית צפונית הייתה יתרה של משה על האמה שהייתה בימי משה, והיא הייתה בת 6 טפחים חצי אצבע, כלומר שהייתה בת 6 טפחים וחצי אצבע, שעל קרן מזרחית דרומית הייתה יתרה עליה על מידת האמה שבקרן מזרחית צפונית חצי אצבע, נמצאת יתרה על של משה אצבע שהייתה בת 6 טפחים ואצבע. ולמה אמרו חכמים שצריכים שתי מידות אמה, אחת גדולה ואחת קטנה? מידת אמה גדולה למקדש שהיא בת 6 טפחים וחצי אצבע או בת 6 טפחים ואצבע, ומידת אמה קטנה של 6 טפחים, אלא שהאומנים נוטלין בקטנה היו מתחייבים לעשות את מלאכדם להקדש לפי האמה הקטנה, אנו לפי האמה של משה שהיא בת 6 טפחים, ומחזירים בגדולה, והמלאכה שעשו היו מחשבים להקדש לפי מידת האמה הגדולה היתרה בחצי אצבע או אצבע. היינו הכלים שעשו מכסף ומזהב היו מחזירים במידה היתרה חצי אצבע, לפי שאומנות יקרה היא ואין מפסידים אותם כל כך, ומה שעשו בבניין היו מחזירים במידה היתרה אצבע, כדי שלא יבואו לידי מעילה, שלא יפחתו כלום ממלאכתם, ונמצאו נהנים מן ההקדש ובאים לידי מעילה. הלכך, החזירו במידה היתרה כדי שיוסיפו משלהם על מה שיתחייבו לעשות ולא יבואו לידי מעילה. ישנה יוד, רבי מאיר אומר כל האמות היו בינוניות חוץ ממזבח הזהב והקרן והסובב והיסוד. רבי יהודה אומר אמת הבניין 6 טפחים ושל כלים 5. בור משנה יוד, רבי מאיר אומר כל האמות היו בינוניות שהן של 6
טפחים. חוץ ממזבח הזהב שהיה עמה על עמה, והקרן וכל קרן מקרנות המזבח החיצון שהייתה עמה על עמה ברום עמה, והסובב בליטת הריבוע האמצעי של המזבח שהייתה גבוהה 500 ורחבה 5 עמה ורוחבה עמה, הייתה גבוהה 500 ורוחבה עמה, והיסוד בליטת היסוד של המזבח שהייתה גבוהה עמה ורחבה עמה, כל אלה היו בעמה של 5 טפחים. ובגמרא במסכת עירובין ובמנחות למדים זה מפסוק ביחזקאל, ואלה מידות המזבח בעמות: עמה של 5 טפחים, עמה וטופח היינו של 6 טפחים, וחק העמה ועמה רוחב, וגבולה אל שפתה סביב זרת האחד, וזה גב המזבח. וחק העמה זה יסוד, ועמה רוחב זה סובב, וגבולה אל שפתה סביב, אלו הקרנות. וזה גב המזבח, זה מזבח הזהב, כל אלו בעמה בת 5 טפחים, אבל שאר המידות בעמה בת 6 טפחים. רבי יהודה אומר, עמת הבניין, העמה שבנו על פיה את בנייני המקדש, כגון חומת הבית ומזבח החיצון, 6 טפחים הייתה של 6 טפחים, ושל כלים, העמה של כלי המקדש, כגון הארון והשולחן ומזבח הזהב, 5, הייתה של 5 טפחים. ברום, לדעת רבי מאיר, אף של כלים הייתה ב6 טפחים, חוץ ממזבח הזהב. והלכה כרבי מאיר. משנה י' ויש שאמרו במידה דקה, מידות הלך והיבש שאורן באיטלקי, זו מדברית. ויש שאמרו הכל לפי מה שהוא אדם, הקומץ את המנחה והחופן את הקטורת והשוטה כמלוא לוגמיו ביום הכיפורים, וכמזון 2 סעודות לערוב, מזונו לחול אבל לא לשבת, דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, לשבת אבל לא לחול, אלו ואלו מתכוונים להקל. רבי שמעון אומר, משתי ידות לחיכר, מ3 לקו. רבי יוחנן בן ברוקה אומר, מכיכר בפונדיון, מ4 סעין בסלע. ויש שאמרו חכמים במידה דקה שמודדים במידה הקטנה. מידות הלך והיבש שהיו במקדש, כגון האין וחצי האין לשמן ויין, והאיסרון וחצי האיסרון לסולת, שיעורן באיטלקי, במידה האיטלקית כפי אותן המידות שנהגו אז בארץ איטליה. זו מדברית, וזו הייתה שווה למידה שהייתה במדבר בימי משה, שהיא המידה הקטנה, שכן גדולה ממנה המידה הירושלמית, וגדולה מהירושלמית המידה הציפורית. ויש שאמרו הכל לפי מה שהוא אדם, שמודדים לפי גודל איבריו של האדם, הקומץ את המנחה שכתוב בו מלוא קומצו, מלוא הקומץ שלו, והחופן את הקטורת ביום הכיפורים שנאמר בו, ומלוא חופניו כתורת סמים דקה, והשותה כמלוא לוגמיו ביום הכיפורים שהוא חייב, והרי שמשערים לפי לוגמיו של השותה, וכמזון 2 סעודות לערוב, מזון שאדם אוכל בשתי סעודות, הוא השיעור שאדם זה צריך להניח בשביל עירוב תחומים שלו. מזונו לחול, מזון כשיעור 2 סעודות של חול, אבל לא לשבת, לא כשיעור 2 סעודותיו של שבת, דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר, לשבת אבל לא לחול, מזון כשיעור 2 סעודותיו של שבת ולא של חול.
אלו ואלו, זה וזה מתכוונים להקל. כל אחד מהם מתכוון למעט בשיעורי הערוב. רבי מאיר סובר שבשבת אוכל אדם יותר מבחול, ושמאכלי השבת טעימים ומעוררים תאבון, ילקח מקל הוא לגבי הערוב וקובע שיעורו לפי סעודות של חול. ורבי יהודה סובר, הואילו בשבת אוכל אדם שלוש סעודות, אינו מרבה לאכול בכל סעודה, בשתי סעודות של חול הן, אפוא יותר משתי סעודות של שבת. אם כך בא להקל בעירוב וקובע שיעורו לפי שתי סעודות של שבת. ויש מפרשים שמשערים שתי הסעודות בפת בלבד, ומכאן טעמו של רבי מאיר שבסעודת שבת שיש בה מיני מאכלים הרבה, אוכל אדם עמהם פת יותר מבסעודת חול, ולכן הוא משאר בסעודות חול. ורבי יהודה סובר שבסעודת שבת אוכל אדם פת פחות מבסעודות חול, לפי שהוא ממלא קרסו במיני תבשיל ומעדנים, ולפיכך הוא משאר בסעודות שבת. רבי שמעון אומר, משתי ידות לחיכר, משלוש לקו. שתי סעודות הן שני שלישים של כיכר, כשעושים שלוש כיכרות מן הקו, נמצא שכיכר היא משליש הקו, כשיעור שמונה ביצים, בשני שלישי כיכר כשיעור חמישה וחצי ביצים, הם מזון שתי סעודות של עירוב. רבי יוחנן בן ברוקה אומר, מכיכר בפונדיון, מארבע שאין בסלע, שתי סעודות הן מכיכר לחם, הנקנית בפונדיון, בשעה שארבעה שאין חיטים נמכרות בסלע. ארבעה שאין הן 24 קבים, שהסעה 6 קבים, והסלע היא 48 פונדיונים. נמצא שקו נמכר משני פונדיונים. וכיכר הנקנית בפונדיון היא מחצי קו חיטים כשיעור 12 ביצים. ברם בגמרא במסרת עירובין מבואר שיש לנקות מזה מחצה, מה שהחנווני נוטה להוצאות התחינה והאפייה משכר טרחתו, ונמצא שהכיכר הנקנית בפונדיון אין מידתה אלא רבע הקו כשיעור 6 ביצים, והוא מזון שתי סעודות לדעת רבי יוחנן בן ברוקה, וכן הלכה. משנה י"ב, ויש שאמרו במידה גסה מלוא תרוות רכב כמלוא תרוות גדול של רופאים, וגריס נגעים כגריס הקלקי, האוכל ביום הכיפורים כחוטבת הגסה כמוה וכגרעינתה, ונודות יין ושמן שיעורן כפיקה גדולה שלהן, ומאור שלא נעשה בידי אדם שיעורו כמלוא אגרוף גדול, זהו אגרופו של בן בטיח. אמר רבי יוסי, ישנו כראש גדול של אדם, ושנעשה בידי אדם שיעורו כמלוא מקדח גדול של לשכה, שהוא כפונדיון האיטלקי וכסלע הנירונית וכמלוא נקב שבעול. ביאור משנה י"ב, ויש שאמרו חכמים במידה גסה שמודדים במידה הגדולה מלוא תרוות רכב, מלוא קו גדולה מאפר ריקבון של מת מטמא אף באוהל, ושיעור התרווד כמלוא תרווד גדול של רופאים שנותנים בתוכו את סממניהם, והוא מחזיק מלוא חופניים של אדם בנוני, וגריס נגעים שאין הנגע מטמא אלא אם כן הוא גדול כגריס שהוא חצי פול, ושיעורו כגריס הקלקי כגריס גדול הבא מארץ קלקיה שבאסיה הקטנה, האוכל ביום הכיפורים כחוטבת הגסה כשיעור תמרה גדולה כמוה
וכגרעינתה, כפי שהיא עם גרעינה, והיא פחות מעט מקביצה, בנודות יין ושמן שנקבו, שאורן להתאר כפיקה גדולה שלהן, עם הנקב גדול, כמו הכדור הגדול שהיו מכניסים בנוד, ומאור כמין חלון שדרכו נכנס האור לבית, שלא נעשה בידי אדם, כגון חור שנעשה בקיר על ידי מים או שרצים, שיעורו להביא את הטומאה מאוהל המת לחדר אחר כמלוא אגרוף גדול, שאם המאור גדול כאגרוף גדול, הרי הוא מביא את הטומאה. זהו אגרופו של בן בטיח, אדם שהיה ידוע להם כבעל אגרוף גדול. אמר רבי יוסי, ישנו כראש גדול של אדם, שיעור אגרוף גדול הוא כשיעור ראש גדול, ושנעשה בידי אדם, ומאור שנעשה בידי אדם, להכניס את האור לבית, שיעורו להביא את הטומאה מאוהל המת, כמלוא מקדח, גדול של לשכה, מקדח שמשתמשים בו בלשכת בית המקדש, לנקב בו נקבים, שהוא כפונדיון האיטלקי, או כסלע הנירונית, או כסלע שטבע נירון הקיסר, או כמלוא נקב שבעול, או כגודל הנקב שבעול, כל אלה גודלם שווה, אלא שהיו מקומות שידעו לשער באחד מהם ולא באחר, והוא פחות ממלוא אגרוף גדול, שהועיל והמאור נעשה בידי אדם, הרי הוא חשוב אף בפחות ממלוא אגרוף. משנה י' ג' כל שבים טהור חוץ מכלב המים, מפני שהוא בורח ליבשה, דברי רבי עקיבא, העושה כלים מן הגדל בים וחיבר להם מן הגדל בארץ, אפילו חוט, אפילו משיכה, דבר שהוא מקבל טומאה, טמא. משנה י' ג' הביאור משנה י' ג' כל שבים טהור, העושה כלים מאור או מעצמות של הבריאות שבים, או מדברים הגדלים בים, אינם מקבלים טומאה, שנאמר, או בגד או אור. מקיש הכתוב אור לבגד, מה בגד מן הגדל על הארץ, אף אור מן הגדל על הארץ. חוץ מכלב המים, שהעושה כלים מאורו או מעצמותיו, הרי הם מקבלים טומאה, מפני שהוא בורח ליבשה, כשבאים לצוד אותו, ולכך דינו כבריות היבשה. דברי רבי עקיבא והלכה כמותו, העושה כלים מן הגדל בים וחיבר להם מן הגדל בארץ, אפילו חוט, אפילו משיכה, אפילו לא חיבר להם אלא חוט אחד, או חבל אחד, מן הגדל בארץ, דבר שהוא מקבל טומאה, אם החיבור הוא באופן שאילו היו שניהם מדבר הגדל בארץ, היה טמא האחד שנטמא חברו, טמא, הרי זה מקבל טומאה. משנה י' ויש במה שנברא ביום הראשון טומאה, בשני אין בו טומאה, בשלישי יש בו טומאה, ברביעי ובחמישי אין בהם טומאה, חוץ מכנף העוז וביצת נעמית המצופה. אמר רבי יוחנן בנורי, מה נשתנה כנף העוז מכל הכנפיים, וכל שנברא ביום השישי טמא. ביאור משנה י"ד, ויש במה שנברא ביום הראשון טומאה. יש דברים שנבראו ביום הראשון שהעושה כלים מהם, הרי הם מקבלים טומאה, שכן הארץ נבראה ביום הראשון, וכלי חרס הנעשים ממנה מקבלים טומאה. בשני, במה שנברא ביום השני אין בו טומאה, שביום השני נברא רקיע ואין בו טומאה, בשלישי יש בו טומאה, שביום השלישי נבראו האילנות וכלי העץ הנעשים מהם מקבלים טומאה. ברביעי בו נאמר יהי מאורות ברכי השמיים, או בחמישי בו נבראו הבריות שבים והעופות, אין בהם טומאה, שהכלים הנעשים מבריות הים ומהעופות אינם מקבלים טומאה, חוץ מכנף העוז, מנוצות האוזניה, שהכלים הנעשים מהן מקבלים טומאה,
מגזירת חכמים, שמא יבואו להחליפם בכלים אחרים. וביצת נעמית המצופה, ביצת בת היענה כשהיא מצופה, שגזרו בחכמים טומאה, הועיל והיא בת קיום, ויש מפרשים שתיבת המצופה מוסבה אף על כנף העוז. אמר רבי יוחנן בן נורי, מה נשתנה כנף העוז מכל הכנפיים? אלא כל הכנפיים שוות, שאם הן בנות קיום, הכלים העשויים מהן, אם יש להם בית קיבול כלשהו, הרי הם מקבלים טומאה. וכל שנברא ביום השישי תמה, שביום השישי נבראו בהמות וחיות ושרצים ואדם, והכלים הנעשים מעצמותיהם או מאורותיהם, מקבלים טומאה. משנה תתוו, העושה כלי קיבול מכל מקום תמה, העושה משכב ומושב מכל מקום תמה, העושה כיס מאור המצה מן הנייר תמה, הרימון, העלון והאגוז שחקקום, התינוקות למוד בהם את האפר, או שהתקינום לכף מוזניים תמה, שיש להם מעשה ואין להם מחשבה. ביאור משנה תתוו, העושה כלי קיבול מכל מקום, אפילו אינו ראוי לקבל אלא משהו, ויש מפרשים שזה מוסף על המפורט להלן, שהעושה כיס מאור המצה מן הנייר, כלומר עושה כלי קיבול אפילו מאור המצה, תמה, הרי הוא מקבל תומה. העושה משכב ומושב מכל מקום, לכל שכיבה או ישיבה שהיא, כגון להישען עליו, תמה, הרי הוא מקבל תומה. העושה כיס מאור המצה, מאור שעדיין לא עובד, לא מליח ולא קמיח ולא אפיץ, מן הנייר העשוי מעשבים, תמה מקבל תומה, הועיל בו דבר של קיימה, הרימון, העלון, פרי עץ העלון והאגוז, שחקקום התינוקות, לעשות מהם כלי משחק, כגון למוד בהם את האפר, או שהתקינום לכף מוזניים, שקשרו בהם חוטים, והסעום כמוזניים, תמה, הרי הוא מקבל תומה, שיש להם לתינוקות מעשה, שעל ידי המעשה שעשו, החקיקה או התיקון בשביל שיהיו כלי משחק נעשו כלים לקבל טומאה, ואין להם מחשבה, אבל אם מצאו קליפות חקוקות וחשבו עליהם למוד בהם את האפר ולא עשו בהם מעשה לעשותם כלי, אינם מקבלים טומאה. כל הכלים יורדים לידי טומאה במחשבה. משנה תזין, קנה מוזניים והמחוק שיש בהם בית קיבול מתכות, והאסל שיש בו בית קיבול מעות, וקנה של עני שיש בו בית קיבול מים, ומקל שיש בו בית קיבול מזוזה ומרגליות, הרי אלו תמהים, ועל כולן אמר רבן יוחנן בן זכאי, אוי לי אם אומר, אוי לי אם לא אומר. ביאור משנה ט"ז, קנה מוזניים, הקנה שבו תלויות כפות המוזניים, והמחוק שמוחקים בו את המידה הקדושה, שיש בהן בית קיבול מתכות, שהרמאים היו עושים את קנה המוזניים חלול, ומניחים בחללו כסף חי, וכששוקלים מתים הקנה מעט, ונמצאת המתכת מכבידה על כף המוזניים, ומכריעה אותה לצד הדבר הנשקל, וכן המחוק היו עושים אותו הרמאים מעץ חלול, וכשהיו מוכרים היו נותנים בחללו מתכת, כדי שיכנס מתוך כובדו לתוך המידה, וימחק גם מתוך חלל המידה. והאסל מוט שנושאים בו מסע בכתף, שיש בו בית קיבול מהות, שהרמאי מטמין בחללו שכר מלאכתו שקיבל, וכיוון שבעל הבית טרוד בפועליו ואינו זוכר אם כבר שילם לו, הרי הוא בא ואומר שלא קיבל שכרו עדיין, וכשמחפשים אצלו אין נותנים לב לחפש באסל, וקנה של עני שיש בו בית קיבול מים, כדי לשתות מהם
ואומר לאנשים שהוא בתענית כדי שיחוסו עליו, ויש גורסים שיש בו בית קיבול שמן שכשעובד בבית הבד גונב לתוכו מן השמן, ומקל שיש בו בית קיבול מזוזה ומרגליות שמניחים בו את המזוזה ותחתיה תומנים את המרגליות כדי לגנוב את המכס. הרי אלו תמהים מקבלים טומאה, הועיל ויש להם בית קיבול, אף על פי שמשמש למעשר המהות, ויש מפרשים שמשנתנו בא להשמיע, שהועיל וביד הרמאים, הרי הם חשובים כלי קיבול, אינם עולים מטומאתם, אפילו באו אחר כך לידי קשרים, שאף על פי שבשבילם אין זה חשוב בית קיבול, מכל מקום כיוון שנעשו לקבלה קודם לכן, לעולם מקבלים טומאה. ועל כולן אמר רבן יוחנן בן זכאי, אוי לי אם אומר הלכות אלו שמא ילמדו הרמאים לרמות, אוי לי אם לא אומר שמא יאמרו הרמאים אין החכמים בקיאים במעשינו, ומתוך כך יבואו לרמות יותר. בגמרא במסכת בבא בתרא מובא שמכל מקום אמר הלכות אלו, משום שכתוב כי ישרים דרכי השם וצדיקים ילכו בם ופושעים יכשלו בם. משנה י"ז, תחתית הצורפים טמאה ושל נפחים טהורה. משחזת שיש בה בית קיבול שמן טמאה ושאין בה טהורה. פנקס שיש בה בית קיבול שעבה טמאה ושאין בה טהורה. מחצלת הקש ושפורפרת הקש, רבי עקיבא מטמא ורבי יוחנן בן נורי מטהר. רבי שמעון אומר, אף של פקועות כיצא בהן, מחצלת קנים, ושל חלף טהורה, שפופרת הקנה שחתכה לקבלה טהורה, עד שיוציא את כל הכחי. ביאור משנה י"ז, תחתית הצורפים, כלי מעץ שהצורף עומד בתוכו בשעת מלאכתו כדי שיפלו לתוכו הגרוטאות של כסף ושל זהב, טמאה מקבלת טומאה לפי שיש לה בית קיבול העשוי לקבלה. ושל נפחים, אבל תחתית של נפחים טהורה אינה מקבלת טומאה לפי שאין בית קיבול שלה עשוי לקבל, אלא להגן על הנפח מפני הניצוצות הניתזים מהברזל הבוער בשעה שמקיש עליו בקורנס. משחזת של עץ שמשחיזים בה את הסכין שיש בה בית קיבול שמן כדי למשוך את המשחזת, טמאה מקבלת טומאה משום בית קיבול שלה. ושאין בה בית קיבול שמן, טהורה אינה מקבלת טומאה, ואף על פי שהמשחזת שכערורית קצת באמצעיתה והיא מקבלת מעט שמן שם, אין זה חשוב בית קיבול. פנקס העשוי מדפי עץ דקים שממרחים אותם בשעבה וכותבים עליה בחרת, שיש בה בית קיבול שעבה, מקום להחזיר בו שעבה, טמאה, הפנקס מקבל טומאה. ושאין בה בית קיבול שעבה טהורה, הפנקס אינו מקבל טומאה. מחצלת הקש העשויה לסיחוך ולשכיבה, ושפופרת הקש שיש לה בית קיבול, רבי עקיבא מטמא, שהועילו מתקיימות זמן מה, הרי הן חשובות כלים ומקבלות טומאה. ורבי יוחנן בן נורי מטהר, לפי שהקש מתמעך בקלות ואינן חשובות כלים בני קיימה, אל כך אינן מקבלות טומאה. רבי שמעון אומר, אף של פקועות, שפופרת של פקועות כיוצא בהן, נחלקו בהן רבי עקיבא ורבי יוחנן בן נורי, שרבי עקיבא מטמא ורבי יוחנן בן נורי מטהר. מחצלת קנים בשל חלף, מן עשב שעושים ממנו חבלים ומחצלות, טהורה אינה מקבלת טומאה לפי שהיא קשה ואינה עשויה לשכיבה אלא לסיכוך בלבד. שופרת הקנה שחתכה לקבלה, שהתקין בבית קיבול, טהורה אינה מקבלת טומאה, עד שיוצאים מתוכה את כל הכחי, המוח הלבן שבתוך הקנה, אבל קודם לכן אין לשופרת טומאה, ואפילו מדברי סופרים. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.